זה גשר!
guy's a dick. Diff, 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 a dick! Diff, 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 gay! Diff, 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 a dick! Diff, diff, diff. בגשם, החיות נורא אהבו לרקוד ולהשתולל, אז קדימה, בואו נעשה פה מסיבה, מוכנים? מי יודע לעשות קולות של פילים? יודעים? ללמד אתכם? תסתכלו עליי, השפה העליונה, מעל התחתונה ככה, ולשאוף חזק חזק. בוא נשמע. עוד פעם. עכשיו קופי, מי יודע לעשות? קדימה, קופי. אריות. עוד פעם, פילים. במרכז הג'ונגל הסתרה סדרת נערות. במערה אחת פתחה מיכל הג'ירפה סופרמרקט, שבו אפשר היה לקנות אוכל וממתקים. השנייה פתח סטפן השפן חנות כזרים. במאר השנייה פתח סטפן השפן חנות כזרים. אתה יודע, שמעתי, לא יודע, ככה אומרים שהילדים באשדוד זה ילדים מאוד מוזיקליים. אז מה אתה אומר, ננסה? זה יעבור? ננסה. טוב, אז אני רוצה ללמד אתכם משהו קטן במוזיקה, בסדר? מוכנים? אז אני מלמד אתכם איזה, אני מחלק את העולם הזה לחצי, בסדר? מהקו הזה? בסדר? כל הילדים שפה אני רוצה שתלמדו משהו כזה. חנות זרים, לעשות בגפיים. טוב, תרימו ידיים. ביחד איתי, שלוש, שווה. חנות זרים. עוד פעם, עוד פעם, יותר מדויק? שלוש, שווה. חנות זרים. מצוין. עכשיו כל החצי הזה שפה, כל מי שמהקו פה, לעמוד על הרגליים. כן, לעמוד? סליחה, אני מדברת, סליחה, תשמעו. אני טעיתי. נתתי לכם משהו קל, אמרו לי שאתה מוזיקלי, זה היה קל. אז אנחנו רוצים משהו קצת יותר קשה, מוכנים? סטפן השפן. סטפן השפן, עוד פעם. סטפן השפן. כמעט, כמעט אתם באתם שם, עוד פעם, שלוש, ו... סטפן השפן. עכשיו אתם תעמדו, אוקיי? תעמדו? ואתם עושים ככה. חנות זרים, חנות זרים, מוכנים? שלוש ו... חנות זרים, חנות זרים, מצוין. בואי נעשה עם התזמורת, כן? אני שננצח. בואי נעשה ביחד עם התזמורת. במאה השנייה פתח סטפן השפן, חנות זרים. במאה השנייה פתח סטפן השפן,
חנות זרים מתחלפים במאה השנייה פתח סטפן השפן חנות זרים במאה השנייה פתח סטפן השפן חנות זרים מעולה! ובמאה השלישית תפתח בית קולנוע שנקרא סינמה ג'ונג. הסרט כשהחיות בג'ונגל עברו עברו לצפות בו יותר מבכל הסרטים היה כן, טרזן, מלך הקופים. כשהקרינו אותו בסינמה ג'ונג, כל הקופים היו שרים. טרזן על העצים, הוא נפל על הקוצים, עבר על העצים, הוא נפל על הקוצים. והקוף בלוף היה מוסיף, הוא ניכר במכנסיים, ונהיה גיבור קטן. טרזן על העצים, הוא נפל על הקוצים, הוא ניכר במכנסיים, ונהיה גיבור קטן. טרזן על העצים, הוא נפל על הקוצים, הוא ניכר במכנסיים, ונהיה גיבור קטן. מה? שאלו החיות. מי שנדקר, הופך לגיבור. בטח! אתה לא זוכר שהאחות במרפאה הייתה אומרת, תהיה גיבור ואל תפקד, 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 אל תפקד. מי שגיבור שגם הוא דבר ביחד אלף לגבי סניקה, כן, מי שגיבור שגם הוא דבר ביחד אלף לגבי סניקה, אבל אנחנו לא חולים. נכון, אבל עכשיו יודעים בוודאות מי חולה במחלת הפחדנות. מי חולה במחלת הפחדנות? אני פחדן? אומרים ילדים, מי שהוא לא רוצה לקבל זריקה, אבל הוא גם לא צריך לקבל. הוא חולה במחלת הפחדנות? לא. לא? אני מבין שכולם פה נורא אוהבים לקבל זריקות, נכון? לא! את אוהבת? יש לנו פה כמה זריקות להצגה. אז עוד מעט הוא. כן. אז מה, לא הבנתי, זה בסדר לא לקבל, רוצה לקבל זריקה? טוב, אני רוצה להגיד לכם, ילדים, אני רוצה להסביר לכם, ילדים, שלפעמים כשמישהו הוא מאשים את כולם שהם פחדנים או שהם ככה, זה לפעמים בגלל שהוא רוצה להסתיר את זה שהוא באמת הפחדן. והאמת היא שבסיפור שלנו הפחדן האמיתי היה הקוף בלוף, שפחד מכדורי רגל שנבעטו קרוב לראש, מחושך ובעיקר מקפיצות מהקרקע לקצה הברוש. חייבים לעשות לזה סוף. חייבים לעשות לזה סוף, חשב אחיו שלוף, ובמשך ימים רבים ניסה ללמד את בלוף להתגבר על הפחדים. נכון? החושך מהקפיצות זה לא כל כך הצליח. לבלוף היה קשה למחוק את הפחד מהעיניים. הוא גם לא ידע איך לקפל ולמתוח ידיים. אבל הרגליים שלו התאהבו בכדורים, ומאימון לאימון הפך בלוף ל...
למלך השערים! איך אתה יודע לשחק כל כך טוב? שאלו כולם את בלוף, ובלוף, במקום לענות, רק תופף על הבטן ושר! הבטן בעתי בעיני, קראו לי העובר, החלוץ העולמי. הייתה לי מוסנעה ברגל מסיימת, כל ביתה שלי העידה את הרשת. בחצר שיחקתי בקלות סמרטוט, הגננות בגן אמרו עליי טעות. הרצה בדיקולה, קרה חריפות, ידעתי שהכל זה להיות כן, האימונים, סחטו לי את המיץ, סחטו לי את המיץ. האימונים סחטו לי את כל המיץ, הייתי מלך בביתות השפיץ. האימונים סחטו לי את כל המיץ, אבל הייתי מלך בביתות השפיץ.